מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. ארום ממך אדוני כי גיליתני ולא שימחת אויבי. אדוני אלוהי כיוונתי אליך ותרפאני. אדוני הגלית מן שאול נפשי היכני מיד גיבור. זמרו לאדוני חסידיו והודו לזכר קודשו. כי רגע ואבוא חיים ברצונו בערב ילין בכי ולבוקר בינה. אני אמרתי בשלבי מה אמות לעולם. אדוני ברצונך העמדת להר עוז. הסתרת פניך הייתי נבהל. אליך אדוני אקרא ואל אדוני אתענן. מבצע בדמי מריתי אל שחת. היודך נפר היגיד עמיתך. שמע אדוני וחונני. אדוני תהיה עוזר לי. הפכת מספדי למחולי פיתת שקית. ותעזרני שמחה למען אזמרך כבוד ולא יתום. אדוני אלוהי לעולם עומד.